טוב, אז מה קורה חברים? כאן רפאל, והיום אנחנו בסרטון חדש ומטרוף של הסדרה אבל לכם, אז אתם מחשיבים מה אנחנו הולכים לשחק. אז כן, זוכרים שפרטוני משתמש? שיחקתי הרבה בשביל להגיע לסכום יותר אדיר וקצת להשיג יותר סקינים, ואני מניח שהפעם אנחנו כן נצליח לעשות כל מיני דברים, אולי להשיג כל מיני חיות יותר טובות. כמו שאתם רואים, זה הסקין החדש שלי. אני מאוד מאוד שמח שיש לי אותו. מה על ההתחלה? זה מעצבנים. בואו ננעל. אוקיי, נעלתי. כרגע אני תקוע, כי אני חייב שזה כבר יעבור. עכשיו אני מבזבז 199 רובקס. לא מאמין. מה? למה הוא? רוצים לקחת לי אותו גם? חיים בסדר. טוב חברים, הם מעצבנים. בואו נעשה חדש, הם עצבנו אותי. אוקיי, אז חזרתי. מה זה שלי, לא? לא רוצה להיכנס. מה? למה אני לא יכול להיכנס ל... מה? מה הולך פה, צ'אט? טיקטוק, מה הולך פה? טיקטוק אומרים זה באג, אבל זה לא באג. מה? שיט. צ'אט, אתם רואים מה הולך פה? גנבו לי גם. אני חייב לדעת למה זה ככה. טוב, אני לא יודע איך נכנסת, אבל אתה חייב לעוף מפה. מהר. למה זה לא מרביץ לו לזה? כמו שאתם רואים, יש לי קצת כמה שחקנים. תשמעו, הם מעצבנים. שוב אני צריך לעזוב כי הם מעצבנים אותי. זה מעצבנים באמת. יופי, סוף סוף עולם מחזית נורמלי. אוקיי, אז כאן החבר שלי עכשיו מתקשר אליו. בואו נראה מה הוא יגיד. מה קורה בנימין? אבל מה עם האנבוקסים לבובו? אל תדאג, אני אעשה. היום. אל תדאג, כן. אני באמת מחכה לראות את זה. שתדע שאני באמצע, אני עושה עכשיו סרטון ליוטיוב, אתה באמצע הסרטון ולייב לטיקטוק. מה, אתה עושה עוד כמה? עכשיו יש לייב לטיקטוק, אתה כרגע שומעים אותך בטיקטוק, 20 צופים. אוי וי. שיט. שיט. אוי. אל תעלה את זה ליוטיוב. אבל אני כן. אוי וי. אוי וי. למה אוי וי? תוריד את הקטע הזה. תוריד את הקטע הזה. אני לא מוריד את זה. טוב, יאללה. אז תעשה את האנבוקסים לבובו. נחש מה טיקטוק אומרים לי עכשיו? מה? איך קוראים לך ברובלוקס? צ'אט אין לו רובלוקס. צ'אט אין לו רובלוקס. הם אומרים שזה מוזר. בסדר. אני משחק רובלוקס, אבל לא הרבה. שמעתם מה הוא אמר? טוב, יאללה בנימין, אתה יודע שאתה מפריע לסרטון ביוטיוב, אז... טוב חברים, תרשמו לו לערוץ, כן? יאללה ביי. יאללה ביי. עזוב, יוסף, עדיין.
כן, שמעתם אותו. הכל טוב, הכל טוב. הוא לא מפחיד. הוא רק ילד נבון. טוב. טיקטוק, מה אתם אומרים? לא נשאר לי כמעט רובקס. כרגע 170 מיליון. בסרטון הקודם היה לנו, אולי לא זוכר. אני אגיד לכם את האמת. בואו נרוץ לבייס, למה עוד מעט נגמר הזמן. כן, הגעתי בזמן. שיט. עשיתי לו תרגיל. חבר'ה, זה התרגיל. אם גונבים לכם ואתם לא מצליחים להדוף אותו, אז פשוט גנב לי בסוף. לא נשאר לי כמעט, מה? איזה מניאק. שלך קיבינימט. לא נשאר לי. יואו, גנב לי כאן. טוב. בוא אתה. הביא את הפוטטו. כל הבייסים הפתוחים הם בלי דברים שווים. זה בעייתי זה. טיקטוק, אני יודע, כן. זה בגלל כן, אני אומר, זה בגלל שאני בהתחלה של הטלפון לא ידעתי מה זה השפה הזאת פשוט. איזה טלפון? יש לי אייפון 14. תגיד לי, מה נראה לך, שכסף גודל על העצים? מה אני אקנה אייפון 16? מה, אני מיליונר? I'm great, baby. Let's go. הוא לא שווה כלום, אחי. הם כולה זהבונים כאלה. בוא'נה, הם סתם גרועים. תחסום את הבייס שלך, מה אכפת לי, אחי? תראה איזה גרועים. רק בית. הנה, חבר שלי שום מתקשר, רוצה להיות בשיחה. שוב שומעים אותך. מה? שומעים אותך שוב, קח בחשבון. טוב, כמה זמן אתה בלייב? את האמת, התחלתי אותו לפני 10 דקות. מתי תסיים אותו? עוד 5 דקות בערך. תגיד להם אבל יירשם לערוץ ביוטיוב. תרשמו לערוץ צ'אט ביוטיוב, טיקטוק ביוטיוב בבקשה. יש לכם קישור בתוך התיאור בטיקטוק. זה הסוכן שלי אמר לו, אני צ'אט. רגע, זה עכשיו בשבילכם, בוא נגיד ככה הפתעה. אתם יודעים, לפני כולם הולך לצאת אנבוקסינג לבובי. אבל זה יצא גם ככה עוד מעט. נו, מה זה משנה, הם יודעים הקדמה, מה? טוב, אז שמעתם אותו, נכון? ותכנסו ליוטיוב, מחכים לכם. יאללה. מחכים לכם, כנסו ליוטיוב. ביי חברים. ביי ביי. ביי. טוב, צ'אט. אין לי מושג כבר את מי לקנות, כי... לא יודע. יש כאן את בומביני גוזיני. יש לי עכשיו 2 בומביני גוזיני, צ'אט. איזה יופי. יש לי 2 בומביני גוזיני. יש! צ'אט, מה אתם אומרים על הסכין? הוא יפה? אם תשימו לב,
יש לו כאן משקפיים. יואו, בוא נזכור את הבייס. שמעו, אני מה זה צריך את פיצניני, באמת, מה אני אגיד לכם, אני חייב אותו. אל תשאיר את הבייס שלו פתוח. היי, לא יפה, השמן. אם אנחנו עכשיו בלייב בטיקטוק מגיעים ל-40 לייקים, אני קונה כאן בזה. הנה עוד קצת. הגענו, אני מת. טוב, אני חייב לכם, אז אני אעשה את זה. עשיתי את זה. טוב, בוא נראה אם יצא לי איזה משהו יפה. לא שווה. היי, צ'אט, אתם מכריחים אותי. איזה דברים גרועים, צ'אט. אני שונא אתכם. שונא אתכם, תראו מה הצגתי עכשיו, בזבז... אין לי רובקס. צ'אט, אני רוצה לנסות לקנות רובקס. באמת, נראה לי עזר לי, כל הכרטיס נראה לי עזר לי, בואו נראה. בואו נקנה 800. באמא שלי הרסתם לי את כל הכרטיס. אני מת. הרסתם לי את כל הכרטיס, יו. בואו נעשה את זה. בואו נראה. לא, אין לי כלום. הכרטיס. בואו ננסה את זה אולי. אני אהרוג אתכם. טוב, צ'אט, אז נראה לי שאנחנו נסיים. ואם אתם רוצים חלק 3, אז פשוט תכתבו. יאללה, ביי.